מונה ליזה, כתבה ריקי זקן. מונה ליזה, ציירו אותה ליד מגדל פיזה. גברת יפה ומיוחדת, גברת ליזה, ידוע שבחיוכים היא לא הפריזה. מר ליאונרדו דה וינצ'י ראה בצערה וביקש על ציורה לגרום למונה ליזה להיות אליזה. מונה ליזה השותקת ושתיקתה רועמת, מחביאה בין עיניה גם עצב, גם שמחה. עצב, גם שמחה. בחיוכה.